היי לכולן, תודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז היום יש בשבילכן סקירה כנה ואמיתית על השפתונים החדשים של אלין כהן. כן, אז השפתונים החדשים של אלין כהן עושים באז מטורף ברחבי הרשת הישראלית בארץ, כן? ובגלל כל הבאז הזה ובגלל שקיבלתי אותם לסקירה, החלטתי שאני רוצה לתת לכן סדר ובלגן, לפחות מהכיוון שאני רואה אותו. ולתת לכם את הסקירה הכי כנה והכי אמיתית ועל הדרך סוואצ'ים של השפתונים האלה. אז אם מעניין אתכם לדעת מה אני חושבת ואיך הם נראים, פשוט תשארו איתי ותמשיכו לצפות. אז אלין כהן הוציאה חמישה שפתונים, חמישה גוונים שונים של שפתונים בפורמולת שפתונים נוזלית שמתייבשת לכדי מת עמידה. ואני רוצה להתחיל לדבר איתכם בעצם על הדברים שאולי פחות אהבתי, ואז אנחנו נגיע בעצם לפורמולה ולגוונים. אז בקצרה ממש, בגלל שזה משהו שכולם מדברות עליו, אני רוצה להגיד לכם מה אני חושבת בעניין המחיר ובעניין הלוגו, בעניין בעצם העיצוב. אז מבחינת העיצוב, כן, אני חושבת שחסרה לי קצת מקוריות, הייתי גם רוצה לראות משהו שהוא קצת יותר מקורי מהשפתיים והעיניים והכל. אני לאו דווקא אומרת שזה לקוח מקיילי, אבל אני כן חושבת שחסר לי קצת מקוריות. נכון שמדובר על מוצרים השפתיים, אבל אני חושבת שהיה אפשר לפתוח קצת יותר את הראש ולחשוב על זה. וגם מבחינת המחיר, אני חושבת ש-89 שקלים, 90 שקלים לשפתון אחד, זה לא מחיר זול, זה לא מחיר נגיש לכולן. ועדיין אני מסכימה שזה קצת יקר בעיניי, והיה אפשר להוזיל עלויות. מצד שני, אני כן מודעת לזה שזה מוצר שפותח בארץ, וזה מוצר שעבר אישורי משרד הבריאות, ובואו נדע באמת, להעביר אישורי משרד הבריאות זה לא הדבר הכי זול בעולם, ואני יודעת שזה חלק מהדברים שבעצם מייקרים עלויות של מוצרים גם שמייבאים לארץ וגם שמייצרים בארץ, אז אני כן מבינה את העניין הזה של לקיחה בחשבון. עדיין אני חושבת שאפשר לחסוך לנו כמה שקלים, ואולי אפילו ליצור מארז של חמישתם במחיר מוזל, זה היה יכול להיות מאוד מאוד נחמד. בכל מקרה, בואו נדבר על הפורמולה. אז כן, כל הדברים החיובים שיש לי להגיד, ובאמת יש לי להגיד, וזה לא בגלל שקיבלתי לסקירה, אני הכי כנה אתכם בעולם, אני פשוט חושבת שיש להם פורמולה, וואו, באמת, אני הייתי ממש ממש מופתעת, אני כאילו חשבתי שאולי כן יהיה פשוט שפתיים, ולא ידעתי כמה להתחבר, ואני רוצה להגיד לכם שכשניסיתי, הייתי באמת באמת מופתעת. אני הייתי היום בערך 5-6 שעות עם הגוון הכי בהיר, עם מיי מיי, לא זה לא הכי בהיר, זה הגוון השני, עם גוון מיי מיי, שתכף אתם תראו סוואצ'ים שלו, שזה בעצם הגוון הזה כאן שעליי, והוא פשוט היה עליי סופר עמיד, וממש לא ייבש את השפתיים, ואני רוצה להגיד לכם שהוא פשוט, אני סופר יכולה להשוות את השפתונים האלה לפורמולה של קט וון די. אני יודעת שזה נשמע השוואה כאילו מטורפת ומוגזמת, אבל זה המצב. אני יש לי שפתון בגוון לוליטה של קט וון די שאני חורשת עליו בערך כל יום, גם ביום יום וגם בערב, כי הוא סופר עמיד ולא מייבש את השפתיים, ובגלל זה אני אוהבת את הפורמולה שלו. וזה פשוט מרגיש לי בדיוק אותה פורמולה. אני מרגישה באמת שהשפתיים שלי ממש בקטנה מתייבשות, כי אין מה לעשות, זה שפתון שהוא עמיד, אבל לא יופש מוגזם כזה כמו הרבה שפתונים אחרים, ועדיין הם מאוד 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 עמידים. כאן יש לי גם את כל הגוונים שאתן יכולות לראות לפי הסדר, ובואו נעבור לסוואצ'ים על השפתיים. אז הגוון הראשון זה גוון מלדי, וזה גוון ניוד ורדרד, אבל קצת יותר לגוון הניוד, יותר טבעי, סופר מהמם, סופר היסטרי, באמת גוון מאוד מאוד מוצלח, אני ממש ממש אהבתי אותו. הגוון הבא זה גוון מיי מיי, וזה גוון ניוד ורוד, באמת באמת יפה, הוא מאוד מאוד מזכיר לי את לוליטה של קט וון די, ובגלל זה אמרתי שכאילו גם פורמולה וגם הגוון מאוד מזכירים לי, וממש אהבתי שפו על זה. הגוון הבא זה גוון לורנג', זה גוון ניוד חום יותר, על סקלת החומים, מאוד מאוד מחמיא למי שיש לגוון אור קצת יותר קיים ממני, זה יהיה עליה קצת יותר ניודי, ואני ממש אהבתי את הגוון הזה. הגוון הבא זה גוון מרילי, וזה גוון קטמטם, היסטרי לקיץ, באמת, אחד הגוונים היפים שראיתי מבחינת הגוונים הכתומים לקיץ הקרוב, ואני חושבת שמי שרוצה להעיז עם גוון יותר צועק וזועק שמתאים לקיץ, זה הגוון בשבילה. והגוון האחרון נקרא מיי לין, וזה גוון אדום בורדו מהמם, זה הגוון שגם עליי עכשיו ברגעים אלו, והוא פשוט יפהפה, המצלמה לא עושה איתו חסד כל כך, קצת מבהירה אותו, הוא הרבה יותר בורדו במציאות, אולי על היד יותר רואים את זה טיפה יותר טוב בהשוואה לשאר הגוונים. יש לנו כאן את מלדי, יש לנו כאן את מיי מיי, יש לנו כאן את לורן, מרילי ומיי לין, ופשוט אני חייבת להגיד שמדובר בבחירת גוונים מאוד מאוד מוצלחת, זה באמת חמישה גוונים שהם מאוד מאוד הולכים בתקופה הקרובה, האדום, הכתום והניודים, זה גוונים שהכי מחפשים אותם לפי דעתי לשפתיים לרכוש, אז בעיניי יש גם מבחר שהוא מאוד יפה, גם מתכתב בעצם עם הגוונים הכי הולכים בתקופה האחרונה, אז זה באמת הדברים הטובים שיש לי להגיד, ואני חושבת שבואו נדע באמת, הדברים הטובים עולים על הדברים הרעים,
שיש להגיד, כן, החיצוניות זה לא הכל במוצר, אני חושב שהכי חשוב זה הפורמולה של המוצר והגוונים, וכאן באמת בעיניי נעשתה עבודה מאוד מאוד טובה, בייחוד לבחורה שהיא בת 16 או 15, אני לא סגורה על זה, אבל באמת, בחורה בת 15-16 שמקימה ליין משלה ומביאה מוצר איכותי בטירוף וטוב, באמת באמת טוב, מגיע לה שפו ענק על זה גם לה וגם למשפחה שלה, אז באמת אלין, כל הכבוד, שיחקת אותה. אז זו באמת הדעה הכנה שלי על המוצרים האלה. אני חושבת שכדאי לכם לעשות לפחות סרטון אחד כדי להרגיש את הפורמולה, ואם תאהבו אותה כמוני, אז אתם יכולים לרכוש את שאר הגוונים, כי אני באמת אהבתי את הפורמולה, ובייחוד באמת שהיא לא מייבשת את השפתיים כל כך, כן, אני ממש אהבתי את זה. זהו, אלה הגוונים, זה מה שאני חושבת לסרטונים האלה, ואם אהבת סרטון אני כמובן אשמח שתפרגנו לו בלייקים, ואל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור הסאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה. המון תודה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת המון. ביי!